ערב טוב, זהו ערב מרגש, ייחודי, קשה, עצוב, ובכל זאת אנחנו כאן כולנו יחד כדי להשמיע את הקול החיוני הזה שקשה כל כך לשמוע אותו היום, שכולנו ספונים בבתינו. מדינת ישראל היא מדינה יהודית ודמוקרטית, ושני יסודות אלה שלה מעצבים את מהותה. מעמדה של כנסת ישראל כגוף הריבון בישראל העליון מוכר עוד בתולדות העם היהודי מימי עזרא ונחמיה. הפסוק ליבבתיני אחותי קלה כוון לכנסת ישראל, והכנסת מזוהה בו כלב הפועם, ליבבתיני. כמו הלב, הכנסת היא משכן החיים של העם, וממנה עיקר חיותו. כמו במקורות היהודים, כך בדמוקרטיה הישראלית. לממשלה אין קיום בלי כנסת שוקקת ומחוקקת. כל כוחה של הממשלה מותנה בכך שיש לצידה כנסת מתפקדת, שממנה הממשלה יונקת את כוחה ושיכולה לפקח על הכוח הזה ולהגבילו. גם ממשלה קבועה ונבחרת שאינה מאפשרת לכנסת לתפקד ולפקח עליה הייתה פוגעת חמורות בדמוקרטיה. מקל וחומר, כאשר הממשלה הנוכחית שאיננה אלא ממשלת מעבר, בעלת מעמד ביניים שכבר שלוש פעמים לא הושבעה, ולמולה כנסת שנבחרה זה עתה. חולשת הממשלה הנוכחית הופכת את המניעה של הקמת ועדות הכנסת ובחירת יושב ראש קבוע לכנסת למהלך שפוגע קשות בדמוקרטיה של כולנו. זה נכון, בעיתות חירום וסכנה על הדמוקרטיה להתגונן מפני האיום עליה, למען אזרחיה ואזרחיותיה. אולם כיום אנחנו מצויים במצב הפוך. אין פה דמוקרטיה מתגוננת, אלא דמוקרטיה שזקוקה להגנה מפני פירוק והחלשה של מוסדותיה, של כנסת ישראל, של בתי המשפט ועוד. יושב ראש הכנסת, המחזיק בתפקיד הממלכתי מהמעלה הראשונה, טוען כי עיכוב פעילות הכנסת מיועד לאפשר אחדות. אולם אין לנו טעם באחדות, המושגת בזמן שהכנסת נעלמת ונעלמת. יתרה מכך, הכנסת היא זירה של אי הסכמות וכך צריך. אחדותנו היא בראש ובראשונה בכך שאיננו שוברים את כללי הבסיס המאחדים אותנו. והשבתת הכנסת היא השבירה של אחדותנו ושל מורשתנו. עם הפעלת הכנסת תשוב אחדותנו על מכונה, וניתן יהיה בזירה הזו לשבת, שבת אחים ואחיות, ימין, שמאל ומרכז, ולהגיע יחד להסכמות רחבות ככל הניתן בעת חירום זו. הציבור הישראלי נאנק תחת כובדו של וירוס קטלני, המחריד את שלוותנו, גוזל את פרנסת רובנו, מחליש עוד את החלשים ביותר בינינו, ומרחיק אותנו אלה מאלה. כנסת ישראל תהה במציאות זו מרחב של ניצחון על הווירוס שאינו שובר את רוחנו. היא רוח היותנו עם, רוח היותנו מדינה יהודית ודמוקרטית, בה הדמוקרטיה לעולם אינה נחה או מושעת, גם בזמנים קשים מעין אלה.